דוקטור פארקר, שאלה. מה העקרונות בעבודה שלך? עקרונות הם פשוטים, כמה שפחות הזרקות וכמה שיותר קרמים. מהמם, ותגידי, עשית פעם שפתיים לעצמך? לא, קצת. זה לחות, ממש קצת, בשביל תוצאה טבעית. דיאנה, יש לי שאלה קטנה. את עובדת במשך כל היום עם כל כך הרבה אנשים, איך את עומדת בכל הלחץ הזה? אני כל כך אוהבת לעבוד עם האנשים, אני אוהבת את הלקוחות שלנו, ולא יודעת איך אפשר לא לאהוב אותם. ויטה, תאמרי לי, את אוהבת לעבוד פה? בטח, נהנית מכל רגע. ונראה לי שאת קצת בוכה. לא, זה דמעות של אושר. ג'ני, שנייה רגע, יש לי שאלה, ברגע. תגידי, את אוהבת לפעמים לצאת מעבודה מוקדם? לא. 100% לא? אבל לאן את הולכת עכשיו? הביתה!